אתם יודעים למה רוב האנשים נכשלים? למה הם לא מתמידים ולא משיגים בסופו של דבר את היעדים שלהם ואת התוצאות שהם רוצים לראות בחיים שלהם? אני אספר לכם בסרטון הזה. רגע לפני, אם אנחנו כבר מכירים, טוב לראות אתכם שוב, אם זו פעם ראשונה שאנחנו נפגשים, אז ברוכים הבאים. אני עמרי כהן, והערוץ הזה הוא המקום שבו אני מלמד אתכם שיעורי תכלס על כסף, עסקים והתפתחות אישית, שבזכותם הפכתי למיליונר לפני גיל 30, כדי שגם אתם תוכלו להיות עשירים ולחיות בסגנון החיים שאתם חולמים עליו. בכל יום אני מעלה סרטון חדש שיעזור לכם להשיג את זה. אז תרשמו לערוץ ותלחצו על הפעמון כדי לא לפספס אף סרטון. ועכשיו, בואו נדבר תכלס. אז מהי הסיבה שבגללה רוב האנשים נכשלים? בואו נאמר שיש לכם משימה מסוימת, והמשימה הזו דורשת מכם לעשות 10 צעדים, 10 פעולות. מבין כל 10 הפעולות, בלי לדעת מה הן בכלל, מהי לפי דעתכם הפעולה הקשה מכולן? רוצים את התשובה? היא פשוטה. הפעולה הראשונה. ולא משנה עד כמה היא באמת קשה מבין כל הפעולות האחרות. היא גם אגב יכולה להיות הקלה ביותר. זה לא רלוונטי. עדיין, הפעולה הראשונה, הצעד הראשון, הוא הקשה מכולם. כי הסיבה שרוב האנשים נכשלים בגללה, היא שהם פשוט לא מנסים. הם לא מתחילים. קשה להם מאוד לעשות את הצעד הראשון. זו התובנה. מה עושים איתה? הכי פשוט שיש. כאשר אתם מחליטים להשיג משימה מסוימת, תגבו את עצמכם, במיוחד בעשיית הצעד הראשון. תתחייבו לתאריך מסוים, ולא רק בפני עצמכם, אלא בפני אנשים שאתם מעריכים ומכבדים, שאם אתם לא תעשו את זה, אם לא תעמדו במה שאמרתם להם, אתם לא תרגישו טוב עם עצמכם. תכניסו את עצמכם למסגרת מחייבת. תעשו כל דבר שיכריח אתכם לעשות את הצעד הראשון. שמעתם אותי נכון, שיכריח אתכם לעשות את הצעד הראשון. כי ברגע שאתם תעשו את הצעד הראשון, אתם תרגישו שקל לכם יותר לעשות את הצעד השני. וברגע שתעשו אותו, אתם תרגישו עוד יותר קל לעשות את הצעד השלישי וכן הלאה. זה כבר יהיה כוח האינרציה מכאן, זה פשוט להתמיד. וכאשר אתם מתחילים לעשות משהו, כאשר אתם כבר משקיעים במשהו, ככל שאתם מתקדמים, אתם רואים את התוצאה מתקרבת אליכם, זה מגדיל את הציפייה החיובית שלכם, מגדיל את המוטיבציה שלכם, ומעצם כך יש לכם יותר חשק לעשות את הדברים, ולכן גם הסיכוי שתעשו אותם בפועל הוא הרבה יותר גדול. זה לא שאין אתגרים בדרך, זה לא שזה קל להתמיד במשהו שאתם רוצים, כי יש אתגרים, אבל האתגר הגדול מכולם בעיניי הוא פשוט הצעד הראשון, וכדי לעשות אותו, תעשו כל מה שצריך ברמת המסגרת, כדי להכריח את עצמכם לעשות אותו. הפעולה הזו לבדה תגדיל את הסיכוי שלכם בהרבה מאוד כדי להשיג את מה שאתם רוצים. אם עדיין לא נרשמתם לערוץ שלי, זה הזמן ללחוץ על התמונה שלי שמופיעה על המסך ולהירשם לערוץ, ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון כדי לא לפספס אף סרטון. אני אראה אתכם בסרטונים הבאים.